איזה זכות, אהובי לב ונפש, פשוט אוהב אתכם ומודה לכם מאוד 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 לכל אחד ואחת שבא לפה, וזה באמת זכות מרצון שהדיבורים יגעו בלב ובנשמה. אני גם רוצה להגיד תודה רבה לחבר'ה הקדושים שמתחם התחנה, לאנה, לאנה מוניר הפלא ולספי הפלא, תודה רבה לכם שארגנתי פה את כל המהלך המדהים הזה, תודה לכם. מה שרציתי לגעת הערב, ואני כבר מתכונן למפגש הזה כמה וכמה זמן, כולי בהתרגשות גדולה, ממש מתרגש לקראת המפגש הזה, כי בעצם ממש אני פשוט לא ראיתי אתכם 3.5 חודשים, זאת אומרת ראיתי אתכם דרך האלקטרונים הקדושים של האינטרנט המופלא, וזה ממש היה נס שהמפגש הזה קרה, ממש פשוט נס, ואני ממש התפללתי שהוא לא נצטרך חס וחלילה לבטל אותו ברגע האחרון, ושרק נוכל באמת לתת לו את המרחב, שזה ממש מרגש אותי מאוד מאוד מאוד. פשוט אוהב אתכם. מה שרציתי לגעת הערב זה רפאי אותי אהבה, שאהבה תרפא אותנו. למה אני מבקש שאהבה תרפא אותנו? כי אהבה יש לה גם יכולת לפצוע אותנו. כן. לרצון שלי לאהבה, לתשוקה שלי אחרי אהבה, לחיפוש שלי אחרי אהבה, למקומות שמניעים אותי מתוך אהבה, יש לה לגמרי גם את היכולות לפרק לי את הצורה ולשבור אותי לחלוטין. אבל יש לה יכולת פי כמה וכמה וכמה לרפא אותי. רפאי אותי אהבה, כמאמר השיר של הפלא, תמי בן אדר, מי שרוצה לחפש את השיר שלה, יש לה מילים פלא גדול. ואני חושב שהמזון הזה שנקרא אהבה הוא מזון כל כך מתבקש, כל כך יקר, שעכשיו הוא יקר פי כמה וכמה, והוא נהיה מזון נצרך, שמבחינה מסוימת אני לא יכול להרשות לעצמי שלא יהיה בידי את המזון הזה. שיר 59. תודה רבה נשמה, שיר 59, תודה רבה, נשאיר אותו אחרי זה בזאת השם. אני לא יכול להרשות לעצמי שלא יהיה לי אותו, כי אהבה, אם אפשר מישהו יוכל לחבות את הטלפונים של עצמו, כאילו לא של האחרים, של עצמו, זה יהיה אור גדול. או לפחות לענות, זה גם טוב. באמת הכוח הגדול של אהבה הוא כוח אינסופי, שאין לי דרך באמת לשער ולהבין עד איפה הדברים מגיעים. מה זה אהבה? אהבה זה הפלא הזה שקורה כשאתה נמצא מול בן אדם או מול העולם או מול אלוהים, ואתה פתאום מרגיש שמשהו רוחני קורה שם. זה מוזר להגיד שאתה נמצא מול אלוהים ואתה לא מרגיש שמשהו רוחני נמצא שם, אבל מה נעשה שזה מין מפגש מבאס שיכול להיות הרבה סיטואציות שבן אדם נמצא עם אלוהים ולא עבר שם עדיין דבר רוחני, כי זה קורה, כי לקרוא לאהבה אני צריך להיות עם איזושהי מוכנות מסוימת ואיזשהו מוד מסוים עמוק שבו אני נוכח, אותו מצב שבו אני גם נמצא מול בן אדם ומול העולם. אני אהבה. כשאני מגיע למקום כזה אז מצליח לעבור דרכי איזשהו שדר חדש שהוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. הקדוש ברוך הוא מחדש על ידי התדר הזה של אהבה. אהבה זה דבר שאני לא יכול להרשות לעצמי להיות בלעדיו. מה זה אהבה? זה החלק שבו אני מחליף אנרגיות אחד עם השני. זה החלק שבו אני מחליף חיידקים אחד עם השני. פלא גדול. אנחנו כל הזמן מחליפים חיידקים, מקבלים חיידקים זה מזה. הם גם דקים וגם חיים. הם חיידקים. כן, הם חיים דקים כאלה. והם כאלה דקיקים שאי אפשר לראות אותם, לך תדע. פלא גדול. אבל בין החיידקים, בין חיידק לחיידק, עוברים למבקיקים של אהבה. ועל זה אני לא מוכן לוותר. אני לא מוכן לוותר על אהבה.
כי אני מבין שיש פה סכנה, סכנת נפשות של ממש. הרבה פעמים יש לי איזשהו נטייה להגיד, בוא נלך על הבטוח. הבטוח יכול להרוג אותך. הספק יכול לגרום לך להיות בסכנה, אבל הבטוח יכול להרוג אותך בהרבה מאוד סיטואציות שאנשים מגיעים אליהם היום, בימים האלה שהם ממש חווים את הבדידות בצורה שהיא כבר אי אפשר יותר לסבול אותה, אי אפשר יותר להמשיך אותה, אי אפשר יותר לחיות איתה. וכשאני מעיז להיות כלי נושא אהבה, אני חייב המון אומץ, המון אמון בחיים. המון אמון בעצמי. המון אמון במה שקורה פה, כי מה שקורה פה זה משהו שהוא פשוט עובר. עכשיו אני חווה את זה מאוד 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 חזק, המון אהבה מכל כך הרבה אנשים. זאת מתנה כל כך גדולה. אהבה זה מה שעובר בינינו. יערה הפלא שהיא לא יכלה להגיע לפה בסוף, רגע אחרון, היא סיפרה לי שהיא קראה באיזה ספר על איזה איש אחד נודד בעולם, והוא נדד לו בעולם, הוא הגיע לאיזה בית מלון, והוא סיפר שהבית מלון הזה הוא פלא גדול, מה שנקרא בית מלון פלא גדול, ויש שם הכל בעצם בניילונים, וכי הוא בית מלון, זאת בית מלון לא, עוד הרבה לפני ימי הקורונה. הכוסות בחדר שלו היו סגורים באריזות ניילון הרמטיות, וכתוב, את הכוסות האלה חיטאו במיוחד בשבילך. אחרי זה הוא בא לשבת על האסלה, אבל הוא רואה שיש שם כזה מין נייר כזה שכתוב, האסלה עברה חיטוי על ידי חומר וכו' וכו'. הוא בא לשבת על ה... בא להדליק את השלט של הטלוויזיה, וגם הוא היה מכוסה בניילון. קיצור, כל היה בעצם מוכן לפסח, כל הבית מלון הזה. זה היה בית מלון מוכן לפסח. וכשהוא ישב הלך לבר של הבית מלון, להזמין לעצמו איזה משקה, אז הוא אמר שהמלצרית הייתה בכזאת דיכאון, בכזאת דיכאון, שאמר, מה שכל החיידקים בעולם לא יכולים לעשות לי, הדיכאון של הגברת הנחמדה הזאת היא מסכנה. הדיכאון שלה פשוט יכול להרוג בן אדם, פשוט יכול להרוג. הוא אמר, הייתי כל כך מדוכא, הייתי אחרי זה כמה ימים במיטה, פחדתי שאני הולך למות, לא ידעתי מה יהיה איתי. זרמתי קצת עם הסיפור הזה במחילה, קצת המשכתי כבר, קצת הגזמתי, סליחה, אני לא רוצה שאומר את זה, אבל לצורך העניין עכשיו אני מרגיש שככה הוא אמר, ואני עומד מאחורי כל מילה. ובעצם הוא גילה באותו רגע גילוי שהגנה, מאחורי כל צעד של הגנה בחיים, חופפת לה סכנת הדיכאון. מאחורי כל צעד של הגנה שתיקח, גם הגנה שהיא נכונה, שהיא קיימת סכנת הדיכאון, ותדע את זה, תיזהר מהזהירות. ככה מובא במסילת ישרים, יש גם עניין להיזהר מהזהירות. הזהירות היא סכנה אולי הגדולה ביותר מכל הסכנות שנמצאות בעולם, כי הזהירות כשהיא מגיעה לך בלי הבקרה, היא בוודאי תהפוך אותך לאדם מת. פה יש לי מקומות, באמת יש לנו מקומות שאנחנו לא יודעים, ואולי יש סכנה כזאת או חשש כזה, ויש סכנות שהן ודאיות, ואם אני אכנס למקומות האלה בצייתנות גדולה ואני אהיה ילד טוב ירושלים מה שנקרא, אני מסכן את חיי באופן ודאי, ואת חיי משפחתי, ואת חיי העתיד שלי. יש לי עניין גדול לגלות אהבה מהי, ולא לוותר עליה. אני לא יכול להרשות לעצמי להיות מחוסר אהבה במשך חודש או חודשיים או שלושה חודשים או ארבע שנים. אני לא יכול להרשות לעצמי את זה, כי להיות בלי אהבה פירושו להיות מת, ואין לך כאב גדול מלהיות בלי אהבה, ואין לך סיבה להיות בלי אהבה. גם להיות בלי זוגיות זה לא אומר להיות בלי אהבה, וגם להיות עם זוגיות זה לא אומר להיות עם אהבה. המשוואה הזאת היא לא מחייבת בכלל, אבל כן, בכל סיטואציה שאני נמצא,
כמות המקומות שבהם אני אתחבר לאומץ הלב הגדול שלי, לכוח החיות הגדול שלי, ואני אשאל אותו מהו רצונך האמיתי, שם אני אתחבר לגודל האהבה המבורכת. ואת זה אני מבקש, ואת זה אני מחפש. כי אני יודע שאם אני אצליח למצוא שם את האהבה הזאת, דברים פלאיים קורים ברגע הזה. אני לא אומר להפקיר את החיים שלי, או לוותר על, על, על דברים אחרים שחשובים לי, או לא להיות עם נקודה של ביטחון מסוים בכל מיני מקומות. בכלל לא. אבל גם קצת כן. גם קצת להעיז. להעיז לפרוץ את ההגנות של עצמי, כי אני יודע שנקודת ההגנה יש מאחורי הסכנה אמיתית של דיכאון. הלכתי לצד הבטוח ויצאתי מדוכא וכועס ושונא. פלא גדול. הידיעה הזאת יכולה להקל עליי בדבר שבו אני רוצה להיות בבחינת החזתיו ולא הרפנו. כי בזמן הזה, במיוחד בימים האלה, אנחנו עוברים זמן של השלה מאוד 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 גדולה. אני משיל מעליי המון דברים. חלק מהדברים שאני משיל מעצמי, אלו תפיסות שתפסתי, אלו הרגלים שהיו לי, או כל מיני דברים כאלה, אבל יש משהו שאני מתבקש ממני להחזיק אותו, וזה כוח האהבה, החסטיב ולא ארפנו, עד שהבטיב אל בית אמי, אל עומק הלב שלי, אל בית אמי שזה עומק הלב שלי, להסכים, לאהוב, זה אומץ לב מאוד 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 גדול. איפה האהבה נמצאת? היא נמצאת בין השמשות. שם היא נמצאת. במקום נסתם. במקום שהעין לא יכולה לגלות אותו. יש שתי שמשות שהן מאוד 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 בהירות וגלויות. יש שתי דרכים של חיים שאני יכול לחיות בחיים, למצוא את עצמי כשאני בעצם מפספס את האהבה. אחד זה להתערבב אנרגטית, אני מגלה שהתערבבתי אנרגטית לחלוטין, והשני זה שאני מתרחק לחלוטין. אני לומד את זה, את הדבר הזה תמיד, את העניין של איך לחפש אהבה על דרך השלילה מהכלבה שלנו, ליבה. יש לנו כלבה ליבה, שאני מאוד אוהב. היא כלבה מאוד מצחיקה. ואני רואה אותה איך היא בעצם ניגשת לדברים. אז אנחנו הולכים ברחוב, ואז יש שם איזה בעל חיים כלב, בדרך כלל, וגברת ליבה מחליטה להריח לו את הישבן. כן. אז היא מריחה לו את הישבן, באיזשהו שלב הוא חוטף עליה את ג'ננה כזאת רצינית, ונכנס בה, אומר לה, מה נסגר איתך, ליבה? אנחנו לא מכירים, ואת ככה עושה לי כזה דבר. והיא לא מקשיבה, היא ממשיכה, יש לה אינפורמציה, שרק שם היא יכולה למצוא את האינפורמציה הזאת. זה דברים שהיא פשוט לא קראה אותם כבר שנים, יובלות, היא לא קראה כאלה דברים עמוקים. היא אומרת לו, אני לא יכולה, אני חייבת להבין את האינפורמציה הזאת, מה אני אעשה שהיא נמצאת במקום כזה, זה לא נעים. ושם הוא כבר מתחיל להתנפל עליה, ואז מתחיל להיות ביניהם ממש חשיפות שיניים, כל אחד מראה את ניבי השיניים שלו, והם פשוט נכנסים אחד בשני, ואז אני אומר לה, בואי נלך מפה. ואז אנחנו הולכים, אני אומר, לבא, נו מה, למה זה טוב הדברים האלה? היא אומרת, אני יותר בחיים לא מריחה ישבנים של אף כלב אחר. אני לא עושה את זה יותר, די, נמאס לי. סך הכל רציתי להתקרב לבעל חיים, ותראה מה נגמר עם זה. ואני אומר לה, אני מבין אותך. אחרי 5 דקות רואים איזה כלב אחר, אז שוב פעם היא חוזרת להרחרח את ה... והסיטואציה הזו כל כך מוכרת לי, כי... גם אנחנו כבני אדם, כמובן הדברים שונים והרבה יותר מעודנים, ברוך השם. זה לא הולך ככה, בצורה כזאת כמו ליבה שלנו היקרה. אבל גם אנחנו כבני אדם, יש לנו את הסיטואציות שאנחנו מתערבבים אנרגטית עם בן אדם. שדות אנרגטיות מתערבבות. לצערי, לי זה קורה. זה קורה לי, זה מצער אותי. זה מצער אותי, אני כל פעם מגיע, אני מגיע למכולת ואני שוכח להביא את המסכה, זה לא נעים. אני לא מתגאה במה שאני. אבל איכשהו אני חצי שוכח אותה, אני מודה, וזה לא בסדר, וזה יוצר, והדברים האלה במיוחד עכשיו, הכל עם גיצים. ומה הבן אדם רוצה? הבן אדם רוצה אהבה.
אבל אנחנו, אבל אני מגלה שאני עדיין לא יודע אהבה מהי. עדיין לא יודע אהבה מהי של עכשיו, שמתבקשת ממני. טעמתי אהבה כמה פעמים, זו זכות גדולה. יש כמה אנשים שאני מצליח לייצר איתם תדר כזה, והוא מצליח לעבור, ברוך השם, זו זכות גדולה. אבל עוד לא פיצחתי אותו. אין לי שיטה כזאת. אין לי בכלל, אני רחוק. כי השדות שלנו מתערבבים אנרגטית. אתה אוהב בן אדם, איזה יופי. בן אדם, הוא יוצא איתה, יוצאת איתו, הם יוצאים ביחד, איזה יופי. בחור מקסים, מגניב, נפלא. אבל אז פתאום הם נכנסים ללופ של ליבה והכלבלב. הם מתחילים להיכנס למקומות לא נעימים. והבן אדם נכנס להיסטריה ושדה אנרגטי, פוגש שדה אנרגטי בצורה לא מבוררת ונוצר פיצוץ. התקרבות לא נכונה. זה דרך אחת שאנחנו מכירים, שאהבה פוצעת. אהבה פוצעת בצורה אחת מוכרת מאוד, בדרך שאומרת, אני מתקרב בצורה לא נכונה. וזה, אנחנו פוגשים את זה כל יום, כל היום. בסיטואציות חברתיות, במפגשים חברתיים, ככל שהקשר יותר עמוק, יש שם יותר סיכוי לחטוף את הנוגרה אחד של השני. השתבח שמו. ואז יש את המסקנות. ומה המסקנות? המסקנות מדברות על ממד חיים אחר, שגם הוא נפצע מאהבה, שאומר, אתה יודע מה? אז לא צריך. לא צריך. פשוט, אני פשוט לא רוצה אינטראקציה בכלל. לא רוצה אינטראקציה. זה פשוט מדהים. כי אם אני אגיע למצב שבו אני אהיה בלי אינטראקציה בכלל, יהיה לי שקט. אני לא אצטרך להרגיש את החלק ליבה שבתוכי, שהוא סוער, שהוא נובח, שיוצאים ממנו כל מיני צדדים כאלה ואחרים, והוא נכנס ומתערבב בשדות אנרגטיים כאלה או אחרים, ואני אומר, אני פשוט לא רוצה. אז המסקנה שלי היא מסקנה שאומרת, אתה יודע מה? אז לא צריך. אז לא צריך. אז לא צריך זוגיות, כי כבר די, כי כבר חלס. כי אני יודע שכל פעם שאני פותח את הלב, זה מגיע עם כל כך הרבה ערבובים. שמע, זכות. מגיע עם כל כך הרבה ערבובים, שאני כבר מוותר מראש על הדבר הזה. מוותר מראש, אני לא רוצה, אין לי כוח להתעייפות הזאת. אני כבר מעדיף לא לאהוב, כי כבר אין לי כוח להתערבבות של השדות האנרגטיות. ואז אני מוצא את עצמי מנוע מאהבה, או שאני מאוד מאוד מגן על הלב שלי, ואני מחנך אותו, פשוט לא להתמסר. זאת אומרת, לא להיפתח. או שאני נמנע מקשרים, נמנע מקשרי ידידות, נמנע מקשרים חברתיים או מחבריים או מכל דבר שבסוג התחום הזה נפגעתי בו, בין אם זה ממורה מסוים שנפגעתי ממנו. אז המסקנה שלי תהיה, אני לא רוצה מורים יותר בעולם הזה. כל המורים הם רעים, וכל התלמידים הם מסכנים. או הפוך, אני לא רוצה תלמידים בחיים שלי, או אני לא רוצה חברים. כל המסקנות הגרופות כלפי האהבה נמנעת, בעצם מגיעות מתוך המקום, מתוך המקום שאומר, אני מנוע. אני בלבד שלי, ושניהם משאירים אותי לבד. האהבה זאת שנמצאת בין השמשות. ככה רבי יוסי אומר, זמן בין השמשות הוא כהרף עין. הרף עין זה המקום שבו העין מסכימה להרפות ולא לאחוז בדברים כמו שהם, כמו שאני תופס אותם. כי כמו שאני תופס אותם, אני תופס אותם לא טוב. איך אני יודע שאני תופס את הדברים לא טוב? כשאני פוגש את הרצון שלי באהבה מתגלם לו באחד משתי הסיטואציות. או סיטואציה מתערבבת בטירוף, או סיטואציה נמנעת בטירוף. ואני פשוט מגלה שאני באחד משתי הסיטואציות פשוט מוצא את עצמי, ואני אומר, אוקיי, אז משהו בעיניים שלי, הוא עדיין מעביר את הידע בצורה לא נכונה. אבל יש מימד שנקרא בין השמשות. בין השמשות זה לא חייב להיות מימד קצר. זה יכול להיות גם חיים שלמים של בן אדם שהם נקראים בין השמשות. ברגע שאני בעצם מגיע למקום שבו אני מסכים להרפות מאיך שהכרתי, כי אני מגלה שאיך שהכרתי פשוט דופק לי את חיי. ועכשיו הקורונה, היא נותנת לי כל כך הרבה מנחת להימנעות מאהבה,
וללכת על הכביכול לכיוון אחד שנקרא בעצם הימנעות טוטלית מהחיים, שאני אומר, עדיף לי ללכת על הצד הבטוח בזמן הזה. מה אכפת לי? בטח שאכפת לי. במקרה אני שם לב שאני בדיכאון כבר כמה זמן, אבל אני לא מקשר בין שני הדברים, כי כל פעולה של הגנה היא מסבכת אותך עם דיכאון. כל פעולה של הגנה, גם הגנה טובה, אתה צריך לבחון אותה באלפי עיניים. זה מסוכן לקחת הגנות, יש בזה סכנה גדולה. לפעמים אני חייב ואין לי ברירה, וההכרח לא יגונה או כן יגונה או איפשהו באמצע, אבל בסופו של דבר כרגע אני פועל פעולה של הגנה, אני יודע שיש לה מחיר, ואני אומר, אם לקחתי את ההגנה הזאת, אני צריך לקחת, כמו שבאדם הוא לוקח חס וחלילה טיפולים מסוכנים לגוף, הוא יודע שהוא צריך כרגע להעמיס על עצמו ממש תמיכה מאוד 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 גדולה, והדברים האלה לא מדוברים. זאת אומרת, אנחנו ממש הולכים למציאות של ביטחון מסוים, והנפש לאט לאט הולכת ומתה, וזה כאב אמיתי. הכאב הזה שמבקש ממני להחזיר את עצמי לעצמי. פלא גדול. אהבה, בזוהר אומר שהאהבה מחוברת לגמרי לשם השם, י' והי וו' והי. י' היא קשורה באות א', וו' קשורה באות ו', והן פשוט מושפעות אחת מהשנייה, ושם הוויה ברוך הוא י' כ' וו' כ', הוא ישר משפיע לתוך האהבה את שפעו. אהבה זה א' ב', זה אני ואתה. ומה עובר בינינו? השכינה הקדושה שנקראת ה' ה' י'. הבל הפה שלי והבל הפה שלך. אז כרגע כדי למצוא את המזור הזה לאהבה, אני קודם כל מגלה את המקומות שבחיים שלי כרגע היא איננה, והמקומות האלה הם מבקשים ממך להיות לא צייטן. יש בזה הרבה הרבה בחינות, שכרגע זה עת כאב גדולה. עת שאם אני לא אשמור על הנפש ונשמרתן לנפשותיכם, זה פועל על שני הכיוונים ממש, ורק האדם יכול לדעת על עצמו. כשהייתי בצבא, אז הייתי זכיתי להיות חייל בצבא, כידוע כל חברים שמכירים אותי פה, הייתי חייל מאוד מצ'וקמק, גם כידוע לכל החברים שמכירים אותי פה. והיה תקופה ש בעצם בשנה האחרונה של השירות, אז נתנו לי להיות בעצם בתפקיד של משק שמחה. הייתי בעצם אחראי על השמחה של הפלוגה, כן, זו הזכות מאוד מאוד גדולה. וחלק מהתפקיד היה שכמה פעמים ביקשו ממני גם לעשות שיחות אישיות עם החיילים שקשה להם ולחזק אותם, ובעצם ללא יוצא מן הכלל כל החיילים שהיה להם קשה אמרו לי שממש קשה להם, חיזקתי אותם בלצאת מהצבא. כן, אני יודע, מודע לזה שהמסרים שלי קצת בעייתיים. ממש חיזקתי אותם, אמרו לי, מה אתה עושה? אמרתי להם, אני מחזק אותם. אמרתי להם, אני מחזק אותם, אז חיזקתי אותם. לא אמרנו שתחזק אותם לצאת מהצבא. אמרתי להם, חיזקתי אותם להקשיב לעצמם. איך אתם רוצים אותם בצבא? אתם רוצים אותם חיים, או שאתם רוצים אותם חס ושלום לא חיים? אם חייל אומר שהוא לא יכול להיות, אני חייב להאמין לו, אני חייב להקשיב לו. אותו דבר במקום עבודה, ואותו דבר ילד שאומר, אני לא יכול. אני הכרתי פעם חולה, מסכן היה חולה, וזה חולי סופני. ופשוט גדל במציאות כל כך מיליטנטית, שכשהעירו אותו בבוקר, הוא אמר, אני לא יכול לקום, אמרו לו, אתה סתם מתפנק, הבן אדם כבר היה גוסס, אבל זה הרגל, זה נשמע נורא, וזה גם נשמע מצחיק, וזה איפשהו, זה מאוד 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 כואב, אבל זה מאוד אמיתי. כשאני מסתכל בתוך עצמי, אני מזהה כמה פעמים קשה לי להאמין לקולות האלה בתוכי, שאומרים, קשה לי, כואב לי.
הרגש המרכזי שיכול לסייע לי להחזיר את כוח האהבה אליי הוא רגש החמלה. רגש החמלה הוא רגש מאוד מאוד יקר, ובפרט בימים האלה. למדנו בזוהר של אהבה בקבוצה הקדושה על שתי תכונות מדהימות שאם אני אאמץ אותם עכשיו בתקופה הזאת אז הם יסייעו לי מאוד. תכונה אחת היא חמלה, והתכונה השנייה היא גיבוי, לתת גב למי שאני. הן שתי תכונות שקשורות אחת בשנייה. הן שתי תכונות שהן לא נפרדות אחת בשנייה. חמלה וגיבוי הן שתי תכונות שהן ממש קשורות אחת בשנייה. טרן רעין דלה מתפרשים. הם שני חברים, ככה בזוהר אומר, שהם לא ייפרדו לעולם. כי אם אין לי גיבוי, אני לא יכול להיות בחמלה. כי חמלה זה דבר שאני חייב גיבוי עליו. למה? כי אני אומר שקשה לי, ואין לי גיבוי לזה שאני באמת יכול להקשיב לרגשות שלי. אני אומר, סתם, יאללה, אתה סתם, סתם. די, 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 מה קשה לי? קשה לי, קשה לי, נו, מה קשה לי עכשיו? כי זה בדרך כלל, והרבה פעמים אולי קורה מציאות שבן אדם באמת מתגבר, אבל יש מציאות גם שבן אדם שבר משהו בפנים. גם אם זה לא קרה מזה חס ושלום, שלא יקרה דברים קשים, וקורים גם דברים קשים, אבל שלא יקרה, הרבה מהסיטואציות הן לא מתבטאות בזה שקרה משהו דרמטי שיופיע עכשיו בעיתון. הדברים הבאמת דרמטיים הם אלה שקורים ביום יום, כשנשמע פתאום הקרנק הזה בלב, והוא נשבר, אבל לא בקטע של הרבי מקוצק, לא נשבר בקטע טוב, הוא נשבר בקטע של נשבר שם איזה מפרקת, איזה מפרק מסוים, ואתה אומר, זהו, עכשיו לתקן את זה, זה פשוט התאוששות של הרבה הרבה שנים. לא על זה הרבי מקוצק אמר שזה נקרא לב שלם. זה שבירה שהאיחוי שלה הוא כואב מאוד. וזה מגיע, רבי נחמן אומר שזה מגיע מביזיונות, מהביזיונות של החיים ומהחרפות של החיים, מהמקומות שלא נתתי גיבוי. לא ידעתי לתת גיבוי לעצמי. במובן הכי פשוט של הדבר, לא ידעתי לתת גיבוי לעצמי. לכן גיבוי וחמלה הם שני חברים הכי טובים שיש. כי הגיבוי הוא יכול לתת לחמלה גיבוי. זה מה שהוא עושה, אומר לחמלה, אני מגבה אותך. פלא גדול. וחמלה אומרת לגיבוי, אני חומלת. כי אני יודעת שאתה מגבה אותי. אז אנחנו מקבלים דן מן דן. מקבלים אחד מהשני. פלא גדול. למדנו בזוהר של אהבה, שגילוי, הקדוש ברוך הוא מתגלה בכמה וכמה גילויים. אחד מהגילויים שמתגלה נקרא אבא, ואחד מהגילויים שמתגלה נקרא אמא. הגילוי שנקרא אמא מביא איתו חמלה, וזה נקרא מידת הרחמים, כי יש שם רחם, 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 רחם. אני פשוט לומד שכל סיטואציה בחיים שלי זקוקה לרחם. זה נקרא מידת הרחמים. מידת הרחמים. כן. זה מידה שאומרת, כל סיטואציה שאתה פוגש, אתה חייב להקדים בה חמלה. וחמלה זה לא משהו חיצוני, שאתה יכול קודם כל להשליך אותו על האחר. הוא תמיד נמצא בתוכי. תמיד הוא נמצא בתוכי. הוא נמצא בתוכי, ואני מזהה אותו, ואני מזהה כמה חמלה אני זקוק, ולאט לאט החמלה הזאת היא מאפשרת לדברים לקרות, לסדקים להתגלות. זה גילוי אמא. וגילוי אבא הוא מוליד גיבוי, גב. לכן כשחסר לי גילוי אמא בתוכי, חסר לי חמלה. יכולת להיות ברחמים כלפי המציאות שאני פוגש. וכשחסר לי גילוי אבא, חסר לי פסיקה, חסר לי גיבוי ולפסוק לפי המחשבות שלי. חסר לי את הדמות הפנימית הזאת בתוכי, ואני לא מדבר דווקא על, גם על הורים, על אבא ואמא, כי ההורים שלנו לא יכולים להעניק לנו את כל מה שאנחנו זקוקים אף פעם. אבל מה שאנחנו זקוקים הוא תמיד אמיתי. אף פעם ההורים לא יכולים לספק את מה שאני זקוק לו, אבל מה שאני זקוק לו הוא תמיד אמיתי. אז תחפש את אבא ואמא.
תחפש את אבא ואמא הפנימיים שמאירים בתוכך. הרגע שאתה מבין שאתה זקוק למשהו שאין להורים שלך בכוחם לתת לך, אבל יש בכוחך לבקש אותו, הוא רגע שנקרא כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני. זה רגע מאוד מאוד קדוש, מאוד מאוד יקר. הוא לא יגרום לך פחות לכבד את ההורים שלך, הוא יגרום לך לרדת להם מהגב. כן, הוא יגרום לך יותר להעריך אותם, כי אתה אומר, זה מה שהם נותנים לי, את מה שהם יכלו לתת לי, ומה שהם לא יכלו לתת לי, הם לעולם לא יוכלו לתת לי, כי אין בכוחם. גם אני ככה, כל אחד ככה, יכול לתת את מה שיש לו. אבל הרגע שבו אני מסכים להשלים עם זה, כי אבי ואמי עזבו לי, די, זה כבר, אני כבר מבין שאני כבר במקום אחר. עכשיו אני מתחיל לחפש את האבא ואמא הפנימיים שבתוכי, אמא מולידה חמלה, אבא מוליד גיבוי לזה. זה נקרא דין ורחמים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדין ורחמים, והמפגש שלי מול החיים הוא בדין ורחמים. אני נותן גיבוי מוחלט למי שאני, וזה מאפשר לי יותר להיות בחמלה כלפי, קודם כל המציאות, כלפי אנשים. כולם זקוקים עכשיו לחמלה. מי שכועס זקוק לחמלה, מי שכועסים עליו זקוק לחמלה. מי שמתפרנס זקוק לחמלה, מי שלא מתפרנס זקוק לחמלה. מי שקם בבוקר זקוק לחמלה, מי שלא קם בבוקר זקוק לחמלה. כל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת פה זקוק לחמלה, לרחם. והרחם הזה הוא מתחיל להוליד את י' ג' מידות של רחמים, כי יש רחם עליון שזה נקרא י' ג' מידות של רחמים. י' ג' זה גימטריה אהבה, כי מתגלה אהבה חדשה. איך האהבה הזאת היא מתגלה? בכל דבר. אני מגלה כמה מקומות בחיים אני פשוט עדיין, אני עוד לא יודע לאהוב וזה בסדר, אבל יש לי את המקומות שאני מגלה שאני ממש צריך SOS עכשיו שמה לאהוב, ושמה זה המקום שבו אני אוחז. אם יש משהו שאני אוחז, זה להיות, לאחוז באהבה. לא משנה למה, לא משנה למי עכשיו. העיקר תאהב. תאהב מישהו, תאהב משהו. ותגדיל את זה ותעמיק את זה. זה פלא גדול. וזה לא נמצא בשום מקום, זה לא נמצא בשום מקום מוכר, זה נמצא בין השמשות. זה נמצא בין השורות שמה שההורים שלך, בין אבא ואמא, הם גם נקראים שמשות. שמש אחת ועוד שמש אחת. בין הדברים שקיבלת נמצא הסוד שלך לאהוב יותר. ואתה תאהב יותר. אתה חייב לאהוב יותר, את חייבת לאהוב יותר. זה לא פריבילגיה לאהוב. אני מכיר אהבה שהיא פוצעת. אהבה שהיא פוצעת זאת שגרמה לי להתנגח. זאת שגרמה לי להתנגח עם הבן אדם הזה, או עם הסיטואציה הזאת, או עם הדבר הזה. זאת. זה אני מכיר. אהבה פוצעת אני מכיר היטב. אהבה פוצעת זאת שגרמה לי להחליט שאני נמנע. אני נמנע ממפגשים, ואני נמנע מזוגיות, ואני נמנע מחברות, ואני נמנע ממבט עין, ומקשר עין, ומחיבוק. ואני רוצה להכיר אותך אהבה שמרפא. אני יודע שאת קיימת. אני יודע שאת קיימת, אני יודע שאת פה. לא מעבר לימי, לא בשמיים היא. היא פה. היא פה והיא מרפאה. ואני יודע שאני יכול למצוא אותך. אני צריך לאחז בדברים הנכונים ולשחרר מהדברים שהם לא נכונים. אני חייב לגלות מה מונע אותי מלאהוב. אני חייב לגלות. אני חייב לסמן לי מרקרים. וזה לא קשור לטוב ורע. יש תפילה שנקראת בבוקר. הבוקר הוא תפילות מאוד ברורות. תצילני מאדם רע, מחבר רע, מיצר הרע, ילדה רע, וזה רע, וזה רע, ככה. איזה מתיקות, על הבוקר אתה מזכיר את כל כזה עולם דיכוטומי. זה אדם רע, זה חבר רע, זה יצר רע. הנה, אז תצילני, אוקיי. אז יש, לפעמים זה טוב להיות קצת דיכוטומי,
גם כשאני יודע במבט בוגר שהחיים הרבה יותר מורכבים מרעים וטובים, אבל הכל סובייקטיבי מול הנקודה שלי. מול הנקודה שלי כרגע, אם אישה עמוקה לא תגיד על האיש שמכה אותה שהוא רע, אז היא בבעיה. אם היא תהיה שם כרגע בקף זכות, היא בבעיה גדולה, מאוד, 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 אסור. יש מקומות שבהם היצר הרע הוא נקרא קף זכות, זה השם שלו. או אמונה, או מבט טוב, או עין טובה. אני, רק הלב יודע אם הוא אמיתי או לא אמיתי באותו רגע. רק הלב שלך, רק הלב שלך. הרב קוק אומר, יש הבדל עצום בין אדם רע לחבר רע. חבר רע הוא לא אדם רע. הוא יכול להיות אדם מדהים. אבל החיבור שלך איתו, הוא מתנגש אנרגטית. תנסה לראות האם זה בדיוק הנקודה שעליה אתה רוצה לבנות כרגע את האהבה שלך, או שזאת כרגע הנקודה שמעיבה לך על גילוי האהבה הנוכחי. ואל תישא פנים. האם הצייטנות שלך וזה שאתה כזה ילד טוב, זה מקדם לך את האהבה, או שזה מחבא אותה בשורש? ואל תישא פנים. האם הסיבה שאתה מפחד מזה שיסתכלו עליך עכשיו, הבן אדם הזה יגיד שאתה בסדר, או הבן אדם הזה יגיד שאתה לא בסדר, האם זה מה שמונה ממך את האהבה, או שזה מה שמחבא לך את האהבה? ואל תישא פנים. פלא גדול. לפעמים הגלימה שלי שאני לובש היא זאת שהורסת לי את החיים. התפקיד שאני מגלם. לפעמים התפקיד שאני מגלם הוא זה שמעכב אותי מלאהוב. אני לא יכול להרשות לעצמי לא לאהוב, זה מחבא אותי לאט אבל בטוח. לאט אבל בטוח. אל תהיה בסבלנות כלפי המקום הזה. תאחוז בדבר אחד. תאחוז בנקודת האהבה. אם אני מסכים לאחוז באהבה, אז הרבה דברים לא יסתדרו לי. אבל אני אהיה אדם יותר אוהב. אם אני לא אחוז באהבה, הדברים שאני אוחז בהם הם יסתדרו לי. אבל אני אהיה אדם פחות אוהב. כי האהבה היא לא אוהבת שלא אוחזים בה. אחזתי ולא ארפנו, עד שהבאתי אל בית אמי. אל עומק הלב. נקודה מאוד מאוד עמוקה. ואיפה היא נמצאת? בין השמשות. בדיוק במקום שאף אחד לא יכול לגלות לך. במקום שהוא כהרף עין, שהוא לא נמצא בכלל, היא בכלל, זה בכלל אהבה. אהבה זה בכלל שפה של עולם אחר. של עולם אחר לגמרי, שהוא בא לבקר פה. ובא לרפא את העולם הזה. היא לא שייכת לעולם הזה. והיא הכי שייכת לעולם הזה. העולם הזה לא שווה אם אין בו אהבה. אם אני בעצם לא יודע שהיא קיימת. והיא כערף עין, היא בדיוק בהרפאיה של העין. היא מגיעה מכוכב אחר כמו איתי, והיא מרפא. היא מרפא. היא מרפא לאט, אבל היא מרפא. ואני מתפלל לקדוש ברוך הוא בכל יום שאני אדע לאהוב, שאני אלמד איך לאהוב, שאני אמצא אהבה שהיא מרפא. לכן יש כלל בהלכות שבת ש... הרבה דברים נקבע להם, המימד שלהם הרוחני, על פי איפה שהם היו, בבין השמשות. כי בין השמשות זה הזמן הכי קדוש בעולם. ואף אחד לא יכול להגיד לך מבחוץ אם זה דבר טוב או לא טוב. זה נקרא ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה. אולי אתה בחושך, אולי אתה באור. אל תנסה לקבל הסכמים והצדקות מאנשים מבחוץ, כי אתה לא תקבל, כי אתה במצב, אתה בזון, זון, לפי מקובלים זון זה זכר ונקבה, זה רנפין ונוקבה, זה, אתה בזון, שאתה בזון כרגע, שהוא נקרא ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה. וכל בן אדם שחיפש אמת, הוא חייב לעבור דרך המקום שנקרא ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה. כל בן אדם שכזה. כל בן אדם שכזה, הוא נמצא במקום שנקרא ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה. זה מקום שאף אחד מבחוץ לא יכול לגלות לך אם אתה צודק, אם אתה לא צודק. לכן מראש אל תנסה לחפש אנשים שיגבו אותך במי שאתה, באיך שאתה. אל תנסה.
כי הלב יודע אם לאקל או להקלקלות. רק הלב יודע אם הוא אמיתי עם עצמו או לא. רק אתה בתוכך יכול לדעת. פלא גדול. יש בקשת עומק גדולה, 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 גדולה. לקבל את המתנות העמוקות שמביאה לי אהבה. רפאי אותי אהבה, ממש ככה. פלא גדול. הפרשה הזאת שאנחנו נקרא היא פרשה שנקראת חוקת. מסופר שם על הפרה האדומה. הפרה האדומה היא פלא גדול, אין עליה. היא נקראת גם כן הפרה אדומה, כן. כי היא עושה בלגן, היא עושה הפרות. יצור שיודע גם להיות דיסרמוני, כי התפקיד שלה הוא לרפא אנשים שקיבלו חולי, חולי רוחני, כי כל חולי גופני הוא מתחיל מחולי רוחני תמיד, חולי רוחני שנקרא תומעת מת. תומעת מת, בממד הרוחני שלה, היא מקבילה לדיכאון. כן. כן. כיוון שבוודאי כשנשמה היא נלקחת, יש רגע של הסתלקות, ומי שהיה ליד המת, הוא בוודאי, בוודאי נגע בו המוות, בוודאי. אבל עומק הדיכאון הוא גם עומק האהבה, פלא גדול. יש גם אהבה. הפרה אדומה היא הפרה אדומה. היא מפרה את הנורמת חיים המתה שנקלעתי אליה בטעות. וזה קורה כל הזמן. כל יום יש לי עניין להתעורר משינה. כל יום אני מתעורר משינה. כל יום אני זקוק לאפר הפרה הזה בעומק הדבר. כל יום אני זקוק לאיזושהי הפרה מסוימת שתנער לי את הצורה, כי מה נעשה? יש לי נטייה להירדם. זה נטייה, נטייה אמיתית, עמוקה, ששויה בתוכי, ואני זקוק להפרה האדומה הזאת. ויקחו אליך הפרה האדומה. אשר אין בה מום. היא חסרת ביקורת. כי אתם יודעים שלהיות בלי מום, זה יכול להיות או שאתה מושלם, או שאתה חסר ביקורת. זה שתי הסיטואציות שבן אדם הוא נמצא בלי מום. כשאני מגלה שאני, וביקורת יש לה גם תפקיד מאוד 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 חשוב, אבל עכשיו כשאני רוצה לקבל את האהבה, אני חייב לקבל אותה בלי ביקורת, לתת לה לעבור דרכי, כדי שאני אוכל לשמוע אותה. היא אדומה, היא מלאת חיים. הפסוקים הם ככה, ויקחו אליך פרה אדומה, תמימה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. פרה אדומה, מלאה באדמומיות, כל כולה מלא באדמומיות, אסור שהיא תהיה, אפילו עם קצת שערות שחורות. כל כולה אדומה, מלאת אנרגיה, מלאת שי, מלאת עוצמת חיים. זאתי ההפרה האדומה בחיים שלנו, שאני קולט כמה אנמי נהייתי בתוכי. אנמי, אלעד הרבי מאיר אנמי. מציאות שבה אני אומר, כמה אני נכנסתי לנורמת חיים שנוגעת בתמי המת. אני יודע את זה. אני יודע בוודאות, ואני יכול לגלות לכם, אני עבדכם הנאמן, מוצא את עצמי כמה וכמה פעמים ביום שאני, יש בתוכי חלקים, מרחבים שלמים מתים, שאני אומר, וואי, הלוואי שאני אצליח קצת להשפריץ עליהם מאפר הפרה. קצת לאפר אותם באיזה חוסר צייתנות פנימית. אני לא מדבר על להתחיל להעמיד דווקא הפגנות בכל הארץ ובכל העולם. אני מדבר על להעמיד הפגנות יותר בתוכי, לא משנה על מה. אבל העיקר, לאפר את הסדר הלא בריא שהסתדרתי בתוכו. המקומות שבהם נרדמתי, המקומות שבהם הכללתי את עצמי, שהחלטתי שאני צריך להיות משהו מסוים, לא עוד. אפילו אם זה רק עכשיו, ומחר אני ארדם ואני לא אצליח לעשות את הפעולה שנקראת פרה אדומה, אז עכשיו זה דיינו, אני אקבל מזה המון כוחות. כי עכשיו אני מסכים לקבל את מה שעובר בתדר של בין השמשות, את כוח האהבה. פרה אדומה, תמימה. תמימה זה שיש לה גיבוי פנימי למישהי. אשר לא עלה עליה עול, שהעול החיים לא קבר אותה.
לא הרג אותה. שההכרח של החיים, שהצייתנות של החיים, שהצריך והמוכרח לחייו לא קבר אותה. אשר הן במום שאני יודע גם להיות, אני גם יודע להיות בביקורת על הדברים שהם בעצם פוגעים בי. אבל אני גם יודע עכשיו, כדי לקבל השראה חדשה, אני חייב להיות גם קצת משולל ביקורת, להיות בחמלה. לאפשר לעצמי לכוח החמלה. אני מבקש חמלה. אני מבקש גיבוי למי שאני. אני מבקש אומץ לב גדול ואדמומי. ואני מבקש לא לקחת כמובן מאליו את החיים שלי. כל דבר, כל דבר, הוא יתגלה. הנקודה שלו, האם הוא מעלה אותי, האם הוא קשור לשורש אהבה, או לא קשור לשורש אהבה. כל הגנה שאני לוקח, היא תשאל את השאלה הזאת, האם את מחזקת את האהבה בחיי, או האם את מחלישה אותה. יש הגנות שיגידו אני מחזקת, ויש הגנות שיגידו אני מחלישה. מתוך בקשה גדולה שהאהבה היא תביא איתה את הרפואה שיש בכוחה להביא, ויש בכוחה להביא. מתוך קשרים קטנים, מתוך אמת קטנה, מתוך סדקים קטנים של כנות, היא מתגלה. אספר לכם סיפור נפלא שסיפרה אותו אשתי היקרה, השם ישמרה, הערה, פלא, באמת פלא, על הרבי הקדוש רבי משה לייב סארס, זכר צדיק וקדוש ומופלא. רבי משה לייב סארס, טוב, יש עליו באמת הרבה סיפורים שנוגעים בעניין הזה, כי רבי משה לייב סארס, הוא היה, העניין שלו היה שהוא היה לו עניין גם לעורר אנשים שכבר נפטרו כמה וכמה שנים. סיפרתי עליו כמה וכמה פעמים. יש להם בסיפורי החסידים מחלקה שלמה שנקראת בר מיננים. הבר מיננים זה בעצם דמויות שכל כך היו בתוך מעווה החיים עד שכשהם נפטרו לא הצליחו להודיע להם שהם מתו, והם פשוט המשיכו את השגרת חיים שלהם, והם נקראים בר מינן. בר מינן זה לא עלינו. הם בעצם המשיכו לחיות החיים כשהם כבר מתים, 20 שנה, 30 שנה. לא פשוט. והנשמה היא כבר כל כך כואבת. ורבי לייב סארס, הוא היה פוגש אותם ואומר להם, תקשיב אחי, אני רק רוצה להגיד לך משהו דרמטי, אתה כבר 5 שנים מת בעצם. הוא אומר, אוי ואבוי. ואז הוא היה פשוט הולך, מחפש לו את הקבר שלו ונכנס כזה... משהו כזה קצת כמו האנימה, אני מדמיין את זה. והנה הגיע לפה חתול שחור. בוא לא ניכנס עכשיו ל... כאילו, כן, בא לפה, מאוד מעניין. כן. לא משנה. בקיצור, כנראה נחמד. בקיצור, אז הוא גם היה משיב אנשים ישנים בחיים ומאיר אותם לחיים. פעם אחת גילו לו בשמיים שבהונגריה, סיפרתי לכם את הסיפור הנפלא הזה למי ששמע אותו, בהונגריה הרחוקה קיימת לה נשמה קדושה במיוחד, והוא חייב לסייע לה כדי שהיא תוכל לעשות את העניין שלה, מתיקות. בקיצור, הוא מגיע להונגריה, הוא הלך עם הקול הזה עד הסוף. רבי לייב סארס היה הולך עם הקולות הפנימיים שלו, נסע להונגריה, אין לו בעיה. לא היה לו בעיה של נסיעות, לא היה לו בעיה של דרכים. הוא היה עובר ממקום למקום ובצורות נפלאות. הוא מגיע להונגריה ושם הוא רואה איזה נער בן 8. אני אף פעם לא ראיתי נער בן 8, בגיל 8 אני ראיתי רק ילדים, אבל ככה היה כתוב בספר נער בן 8. והנער הזה, הוא רואה אווזים. והוא שר להם שיר של רועים. והשיר הזה הולך ככה. הלחן כמובן לא אומר.
שכינה, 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 כמה רחוקה. גלות, גלות, כמה גדולה גלות, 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 כמה גדולה כשנסלק את הגלות נוכל להתפגש יחד שתסתלק לגלות נראה כמה תמיד היינו יחד. וככה הוא שר את השיר הזה, ורבי לב סרס ניגש אליו והוא פשוט נפעה מהשיר הזה, וזה ניגון שהוא מנגן אותו בניגון של רועים. הוא אומר לו, תגיד ילד מתוק, מאיפה הניגון המדהים הזה? הוא אומר, זה שיר ש... איפה השיר המדהים הזה? הוא אומר, השיר הזה זה שיר שכל החבר'ה פה שרים, כל הג'מה, מה שנקרא. הוא אומר, מה, אתה רציני? כולם שרים שיר כזה? כולם. כל הרועים שנמצאים פה על ההר הזה, כולם שרים את השיר הזה, ועוד הרבה שירים כאלה, בטח. אני רק שר את מה שכולם שרים. הסתכל עליו רבי לב סרס בעין פנימית, ואמר לו, אתה בטוח שזה ממש אותו שיר? אמר לו, כן, חוץ מכמה מילים ששיניתי. אומר לו, אוקיי, מה שנית? אומר לו, תשמע, השיר שהולך זה אהובת חיי, כמה רחוקה את, יער אינסופי, כמה גדול אתה, יום אחד נראה שיסתלק לו היער ונגלה כמה היינו יחד. עליו הנער הצעיר ואמר לו, שמע, האמת שאני טיפה משנה, אבל אנחנו מתכוונים בדיוק לאותו דבר. למעשה אני קצת מפחד שאני הורס את השיר. שכינה, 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 כמה רחוקה יאה כך גדול אתה, יום אחד ייעלם היער ונראה שהיינו ביחד, יום אחד נשתנה יער והעצים והצירופים ונגלה שהיינו ביחד, יום אחד ייעלם לגלות ונראה שהיינו כל הזמן ביחד, יום אחד ייעלם לגלות ונראה שתמיד היינו ביחד. רבי לב סרס אמר לו, אני יכול לפגוש את אמא שלך? אמר לו, כן. הלכו לאמא של הנער, אמר לה, תקשיבי, אני אכיר לך את עצמי, באתי מרחוק בשביל הנער הזה ואני מבקש ממך בקשה מאוד מאוד מוזרה, מה שנקרא, אל תנסו את זה בבית. אני מבקש ממך לאמץ את הילד הזה ואני מבטיח לגלות את הכישרון המדהים שלו. הוא מחובר לכל העולמות, הוא מחובר ללב של אלוהים בכבודו ובעצמו, הוא משנה עולמות ומרעיד אותם כל רגע ורגע. הנער הגיע עם רבי לב סרס ולמד אצל רבי שמלקה מניקנסבורג, אם אני לא טועה.
הנער גדל וקראו לו האדמו"ר הקדוש מקליב, רבי יצחק אייזיק מקליב, רואה האווזים. עד סוף ימיו הוא היה שורק ומנגן בפיו כל הזמן שירי רועים. ואנחנו מבטיחים לאהוב יותר ולקחת ברצינות פחות את היער הגדול הזה. ואנחנו מסכימים לתת לה מקומות שאפילו להיעלם ולהיות חלק מהשביל הזה שקירב אותי ישר לאהובה הרחוקה הזאת. יש פנים בפנים, חברים וחברות, איזה מתנה. כמה אהובים אתם. הוויה בלי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיה. אהבה מלפרוח והאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמור על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי. קרן אותך בלבי ומהשממה מעיין נובח חסד ומזל. מעיין נובח חסד ומזל. צוויתי לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. שיבשה מתחת לרגליים. זמן לחמור על ידי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליו. קרן אותך בלבי ומהשממה מעיין נובח חסד ומזל. שמה רוח חדשה תפיסתי אליי. קרן אותך לבדי ומהשממה מעיין נובח חסד ומזל. מעיין נובח חסד ומזל. הזמן לחמור על ידי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי. קרן אותך בלבי ומהשממה
מזל. אבא היה לי לקרוח להסתכל עליי, זה לראות אותי אתמול כאב חי. היי אבא לי לקרוח והאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחפור על ילדי שלי שבא לשמה, רוח חדשה תניף אותי אליו, קרנו תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל. שמה רוח חדשה תניף אותי אליו, קרן אור תחמם לי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל. הוויה שב תחת לרגליי, מה לחבול על ידי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי, קרנו תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. איזה אלופים אתם. מעיין נובע שמה רוח חדשה תניף אותי אליו, קרנו תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל. הוויה שם מתחת לרגליים, ובו זמן לחבור על ידי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי, קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. אותי אל מול כאב חיי, אהבה היא לפרוח מהאדמה
שיבשה מתחת לרגליים. זמן לחמוד על ידי שני שבנשמה רוח חדשה תניצותי אל על. כן, עודך מפני ומהשממה מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל. מעיין נובע חסד ומזל. ואהובות לב, איזה זכות נפלאה, איזה כיף שאתם פה, איזה זכות, איזה זכות. תאיר הפלט יכולה הזה, תודה נשמה. איזה נשמה, נשמה, איזה כיף פה, תודה ענה, תודה רבה, נשמה אהובה. בוקע זמר אך המים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים. זמר אך המים מסתחרר ואף לא קל כנפיים בשמיים. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל הצבע, שירתה של אמא הטבע. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל בצבע, שירתה של אמא הטבע. מליבי בוקע זמר אך המים מסתחרר באף לא קל כנפיים נשר בשמיים. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל בצבע, שירתה של אמא הטבע. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל בצבע, שירתה של אמא הטבע. שירוני חי, שירונה ביחד, את אביניה חלף הפחד, שירונה ביחד. שירו אחיותיי, שירונה ביחד, את אביניה חלף הפחד, שירונה ביחד. מליבי בוקע, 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 זמר אך למים קל כנפיים נשר בשמיים. Yeah.
נפשי בצליל בצבע שירתה שלי מטבע שר לי בי בשחוק שר לי בי בדמע מתאר נפשי בצליל בצבע שירתה שלי מטבע את אביב הגיע חלב הפחד שירונה ביחד שירו אחיותיי שירונה ביחד את אביב הגיע חלב הפחד שירונה ביחד שירונה שירונה ביחד שירונה אחיותיי לגמרי, יצא פה אחיותיי, איזה זכות. וכמה אהבה יש פה. וואי, וואי, וואי. כמה אהבה מדהימה, איזה זכות.